עצור בשלב של אי נוחות, מנסה לטפל בו באמצעים שונים, תהיה לנו אפשרות טובה יותר להימנע מכעס. כשכעס עולה ומתפרץ, הרבה יותר קשה. עכשיו, זה גם לא כל כך פשוט לעבוד עם החוסר נוחות, הכאב הפיזי, הכאב המנטלי, זה לא פשוט. גם זה כואב. וכאן, אם הזכרתי את הטקסט של שנטי טבע, מדריך לאורך חיי הבודיסטווה, שיש בפרק השישי שמדבר על סבלנות, יש משהו כמו 185 בתים לפי מיטב זיכרוני, ושנטי טבע מדבר על כל כך הרבה סיטואציות שונות, מאחר וכעס, אי נוחות, מצוקה, עולים מופיעים בדרכים שונות, באופנים שונים. יש סוגים שונים של סבלנות. וסבלנות, דרך אגב, זה לא מצב שבו אנחנו נותנים לאחרים לפגוע בנו, כי אנחנו סבלנים. סבלנות, כפי שמדברים עליה בבודהיזם, זה לא לתת לתודעה לצאת מאיזון, לא לתת לתודעה להיות נסערת, לצאת משליטה. זה אומר שאנחנו יכולים להגיב לסיטואציה בצורה תקיפה, בנחרצות, אבל בלי לתת לתודעה לצאת מאיזון מוחלט. עכשיו, כמובן שכאן אני מדבר על זה באופן אקדמי, או אינטלקטואלי. עכשיו, כשאנחנו מתחילים לעשות את זה, הסבלנות זה תרגול של לא לתת לתודעה לצאת מאיזון, לא לתת לה להיות נסערת, זה פרויקט לכל החיים. לא רק לחיים האלה, להרבה מאוד תקופות חיים. זה משהו שנבנה עם השנים. לא שנה אחת או שניים, לא כמה חודשים, אלא עשרות שנים. זה גם הזכרתי בעבר, שהחיים באוסטרליה, במרכז בודיסטי, שאנשים לפעמים מצפים להתמרה מיידי. שבתוך כמה חודשים של תרגול בודיסטי, הם כבר לא יכעסו, לא ירגזו, לא יסנאו, לא יקפוץ להם הפיוז. זה לא קורה. פחות אצלי זה לא קורה. אנחנו מפחיתים את העוצמות במהלך של עשרות שנים. אני חושב שעכשיו אני אולי פחות עצבני מפעם, או אני נוטה פחות לכעוס מפעם, אבל זה לא שזה לא קורה, זה קורה. אז אנחנו מנסים לשנות את התגובה לאי נחת, כאב פיזי, כאב מנטלי, משהו שלא אותו עם עבורנו, ולהסתכל עליו מפרספקטיבות שונות. עכשיו, אני רוצה לדבר לדוגמה על איך אפשר לקבל סבל כשהוא קורה כרגע. איך אפשר לעבוד עם סבל ולא לעסוק יותר מדי בגורמים לסבל? איך אפשר להתמקד, לעסוק עם סבל, להתמודד עם סבל, תוך כדי מחשבה על הדרמה, להיות נחושים, להיות מסורים לתרגול הדרמה. הוא מדבר לדוגמה על איך אנחנו יכולים לבדוק ולחקור את הגורמים בסבל כשאנחנו בוחנים את זה מנקודת המבט של קרמה, מנקודת המבט של חמלה, מנקודת מבט של מי פגע בנו. לדוגמה, זה דוגמה די מפורסמת, שמישהו פגע בנו או פוגע בנו בצורה פיזית. האם אנחנו מתעצבנים, אם מישהו מכה בנו במקל, האם הכעס הוא על המקל שהכה בנו? הכעס הוא על מי שהכה בנו. אנחנו רואים את מי שהכה בנו כפועל באופן עצמאי, באופן נשלט, באופן מודע. אנחנו מתעלמים מכך שהם מונעים על ידי תודעות אחרות, על ידי כעס, על ידי תשוקה, על ידי נאמנות עיוורת, על ידי סט אמונות שהן אמונות שגויות וכולי. אם יש משהו שכן צריך לכעוס עליו, זה מצבי תודעה עוברים. במובן הזה שאם לא היו לנו מצבי תודעה עוברים, אם להם לא היו מצבי תודעה עוברים, אם להם לא היו אמונות שגויות, אם להם לא הייתה אינדוקטרינה כזאת, אם להם לא היה כעס, הם לא היו פוגעים בי. אבל זה לא מה שאנחנו כועסים עליו בדרך כלל, אנחנו כועסים על האנשים שהם תחת שליטה של מצבי תודעה עוברים. זה לא שאנחנו נותנים להם לפגוע בנו, אבל שינוי, אנחנו מנסים לשנות פרספקטיבה ולהסתכל על המצב בכללותו ולהבין בצורה טובה יותר מה גורם לנו ומה גורם לאנשים לצאת משליטה. כי אני יודע, כשאני כועס, אין לי שליטה על עצמי. יכול לחשוב על ריבים שהיו לי בעבר, חלק מהם עם זמרת, ולא הייתה לי שליטה. לא אמרתי את הדברים הנכונים, לא עשיתי את הדברים הנכונים, כי לגמרי נשלטתי על ידי כעס. זה לא אומר, שוב, שביעי באוקטובר כאילו שורה פה באוויר בכל יום ויום, זה לא אומר שהפכתי להיות רצחני, אבל עדיין אני מכיר שבכך ש
כשאני כועס, אין לי שליטה. וכשאנשים אחרים פוגעים באחרים מתוך שנאה, גם להם אין שליטה. אבל בדרך כלל אני לא נותר תינה למצבי תודה עוברים, לא כועס עליהם, אלא כועס על מי שנמצא באמצע שהוא תחת שליטה של המצבים האלה. עכשיו, סוגי הבדיקות האלה, הבחינות האלה, המדיטציה האנליטית הזאת, היא מה ששנטדבע מדבר עליו בטקסט שלו, למסוקפה בטקסט של נמרים, גם מדבר על זה בהרחבה. שוב שאנחנו מביאים את זה לחיי היומיום, זה הופך להיות הרבה יותר מסובך. זה הופך להיות הרבה יותר מסובך, כי כשכאב ומצוקה כבר קיימים, הרבה יותר קשה, כשהם כבר בשטח, קל לדבר עליהם בצורה אינטלקטואלית. קל אפילו לדעת את הדברים שאנחנו צריכים לעשות, הרגש עדיין קיים פה. אם עלות ממעשים שלידיים, דיברנו על סט של 10 מעשים שיש להימנהם, אבל בשלב השני אמור במעשים טובים, לא דיברנו על סט כזה מקביל של מעשים שלידיים. אז זה אז בוא נתחיל בזה. אז אני רוצה לדבר על תרופות הנגד כדי לקשור את זה עם מעשים חיוביים. תרופות נגד, סליחה, מעשי חסד, על תרופות נגד למצבי תודה אחרים כדי לקשור את זה עם מעשי חסד מושלמים. אז אנחנו מתחילים בטיפוח של תרופות נגד למצבי תודה אחרים, שהרי הפעולות שליליות שלנו ברובם, אולי כולם, מונעות על ידי כעס, תשוקה, קנאה, שנאה וכולי. וכדי להצליח להימנע מהם בצורה שלמה, אנחנו צריכים לפתח תרופות נגד מנטליות. אז לנסות, אז להפחיד את הפגיעה באחרים, אם נצליח לפתח תרופת נגד לכעס. תרופת נגד לכעס יכולה להיות באמצעות סבלנות. לא כזאת שנמנעת מתגובה, אלא כזאת שלא נותנת לתודעה לצאת משליטה, או לפחות מנסה לא לצאת משליטה יותר מדי. מעבר לזה, יש מצבי תודעה אוכלים אחרים, לדוגמה, השתוקקות. לא רק רצון, אלא כזאת שגורמת לנו להאמין שרק אם נשיג את הדבר הזה, מערכת יחסים מסוימת, את המוצר הזה, את המכשיר הזה וכו', נמצא את העושר האינסופי. אנחנו חיים גם, אני חושב, בעולם, בתקופה שבה כל הזמן מספרים לנו שהעושר האמיתי יהיה בדברים, בנוחות, בכסף, בדברים החיצוניים שנוכל להגשים, וגם גורמים לנו תמיד להרגיש איזשהו חוסר סיפוק, שהרי תמיד יש את הדבר הבא, תמיד יש יותר גדול ויותר טוב ויותר חדש וכו' וכו' וכו'. גם אני קונה את הסיפורים האלה, כמו שאמרתי, שכל פעם שיוצא אייפון חדש, בא לי עליו. זה ייתן לי הרבה מאוד אושר. אז יש לדוגמה תרופות נגד, סליחה, אני עדיין עם, לפני שאני אגיע להשתוקקות, אני רוצה לחזור עוד פעם לכעס. אהבה. אהבה זה גם תרופת נגד לכעס, אבל אהבה היא לא כזאת שבה אני אומר, אני אוהב אותך, אחי, אני סולח. זה לאו דווקא הדבר הפשטני הזה, אלא לאמן את עצמנו, קודם כל, בתודעה שמכירה שבדיוק כמוני, גם מי שנמצא מולי, הוא רוצה באושר, רווחה אישית, נוחות, הוא רוצה להימנע מכאב ומפגיעה וכו', ובדיוק כמוני, אני שוגל לגבי הגורמים והתנאים שגורמים לי אושר ורווחה אישית, אני יורס את הדברים שגורמים לי לאושר ורווחה אישית, ואני יוצר לפעמים עוד ועוד סיבות לסבל. אני עושה את זה גם אם אני בודיסט, התודעה שלי לא בשליטה, וגם אחרים עושים את זה. במובן הזה אנחנו מתחילים באותו, אפשר לומר, באותו, על אותה רמה. ומעבר לזה גם, התחושה הסובייקטיבית היא בדיוק כמו שלי. למרות שאנחנו מדברים לפעמים שפות שונות, יש לנו זהות מגדרית שונה, יש לנו סט אמונות שונות וכו'. בתחושה הסובייקטיבית, כל אחד ואחד מאיתנו, כל יום ויום כשאנחנו פועלים, אנחנו חושבים, אני רוצה שיהיה לי טוב. גם אנחנו לא מבטאים את זה במילים האלה, אני רוצה שיהיה לי טוב, אני רוצה להיות נוח, אני רוצה להיות בריא וכו'. התחושה הסובייקטיבית הזאת שרוצה בזה היא בדיוק כמו התחושה הסובייקטיבית של כל אחד ואחד מאיתנו. ולפעמים
נראה לנו שמאחר ואנחנו מכירים רק את התחושה הסובייקטיבית שלנו, עכשיו אנחנו לא קוראים את המחשבות של האחרים, לא יכולים באמת לחוש את הדברים שאחרים חשים, זה נראה שרק אנחנו עוברים את סט החוויות האלה. אבל בעצם, אני חושב שאפשר להכיר בכך שכולנו בחוויה הסובייקטיבית, עם המחשבות השונות, העולם השונה, בתחושה הסובייקטיבית זה עדיין הבסיס הוא אותו בסיס. ולכן כמו שלי יש את את הזכות להיות מאושר, להיות חופשי מכעס, חופשי מסבל, סליחה, גם לאחרים יש בדיוק את אותה זכות. ומעבר לזה, כשאני מביא את זה, מצליח לפתח את זה גם לאיזושהי תחושה אינטימית, עם מחשבה, הלוואי שהם יהיו מאושרים, שגם להם לא רק יהיו מאושרים, יהיו להם את הגורמים לאושר, שיהיו גורמים נכונים לאושר. וגורמים נכונים לאושר זה לא לדוגמה לחשוב שאם הם רוצים לא להסתפק בזה ולחשוב שאם הם רוצים כסף, שיהיה להם כסף, אם הם רוצים בית, שיהיה להם בית. לא לעצור בזה, אלא לחשוב על כך שמה שגורם לאושר גדול יותר בחיים זה משמעות מסוימת, זה סיפוק, זה אהבה, זה מבינה, זה סבלנות, זה חמלה, זה חוכמה. אלה הם גורמים לאושר. אז טיפוח של אהבה, במובן הזה שאנחנו מכירים בכך שיש להם את הזכות להיות מאושרים, יש להם את הזכות להיות חופשיים מסבל, שהרי בדיוק כמוני, בחוויה הסובייקטיבית, הלוואי שימצאו את זה, ואם ימצאו את זה דרך אגב את הגורמים הנכונים לאושר, אם יהיו משוחרים מסבל, הם גם לא יפגעו בי, הם לא יפריעו לי. שהרי אנחנו פוגעים אחד בשני בגלל שאין לנו, אנחנו לא מכירים או לא מבינים, לא יודעים, מהם הגורמים האמיתיים לאושר והגורמים לסבל. אז מדיטציה כזאת על אהבה יכולה גם לעזור בהפחתת הכעס. עכשיו, כשאני אומר יכולה לעזור בהפחתת הכעס, אני אומר את זה באופן הזה, כי מדיטציה אחת על אהבה, כשמישהו מעצבן אותנו, לא מספיקה. היה לי, כשאני חושב לדוגמה על ריבים שהיו לי עם אנשים ב-20 שנים האחרונות, או ויכוחים וכולי, מדיטציה אחת על אהבה לא ממססת, לא מססה אצלי אוקיינוס של סליגה, של רתיעה וכו'. אבל לאורך זמן זה מצטבר. צריכים לחשוב על הטווח הרחוק ולחשוב שזה כמו לאסוף טיפות בים. טיפה אחת, או אפילו דלי אחד, הוא דלי אחד בים גדול. צריכים לאסוף את זה למשהו שיהיה יותר חזק. אז אנחנו מפעילים תרופות נגד למצבי תודעה אחרים. ויש גם השתוקקות לדוגמה. תשוקה השתוקקות, וזה לא רק רצון להשיג משהו, אלא משהו שגורם לנו לחשוב שהאושר, הרווחה האישית שלנו, ב-100% הם יהיו בדבר הזה חיצוני או פנימי. יש מדיטציות בבודהיזם שעוזרות להפחית את ההשתוקקות הזאת. לדוגמה, אחד המדיטציות הכי מפורסמות, הכי מקובלות, מדברת על להתבונן בדברים שהם לא מושכים, מרתיעים, במה שאנחנו משתוקקים לו. ובדרך כלל מסבירים את זה ביחס למערכות יחסים, שיש לנו איזושהי שוקה, השתוקקות להיכנס למערכת יחסים מסוימת, כאילו זה נראה לנו שכל האושר שלנו, כל ההנאה שלנו ב-100% נמצאים אצל הבן אדם שאותו אנחנו, אליו אנחנו משתוקקים. אנחנו רואים רק טוב, 100% טוב, לא רואים אף פעם. מדיטציה על ההיבטים שהם לא כל כך מושכים אצל הבן אדם השני יכולה להפחית בהשתוקקות הזאת, בתשוקה הזאת. אז יש מדיטציות... סליחה? אסור להרוג, כן. אבל כשמתארים את המדיטציה הזאת, לדוגמה, אומרים לדוגמה, תדמיין את הבן אדם שאתה כל כך משתוקק אליו, בתשוקה עצומה, בלי אף. פנים בלי אף. או מה קורה מתחת לאור? על הבשר והעצמות ומה שעובר במערכת העיכול וכו'. אלה דברים שאנחנו לא... חושבים עליהם, אנחנו חושבים בעיקר רק על המעטפת החיצונית, וכמובן על מה שהם אומרים, כמה שגורמים לנו להרגיש בטוב וכולי. אז מדיטציה כזאת היא אמורה לאזן את ההסתכלות על האחר, להזכיר לנו שגם יש דברים שהם לאו דווקא מושכים. זה מין
איזשהו ניסיון, אפשר לומר, קיצוני להסתכל, להתבונן דברים, בדברים שהם לא כך מושכים, כדי להגיע בסופו של דבר לאיזשהו איזון. זה לא שאנחנו רוצים לסלוד מאחרים. אנחנו רוצים להרגיש קרבה לאחרים. מה שאנחנו רוצים להזכיר לעצמנו, שהשתוקקות נוטה לעוות את המציאות. זה לא שהיא נוטה, היא מעוותת מציאות. היא מוסיפה, אם יש לזה, למושא השתוקקות, יש 50% של דברים טובים, השתוקקות הופכת את זה ל-100%. אין פגמים, יש רק דברים טובים. זאת אומרת שפה אנחנו מדברים על פרופורציות, ואצלך לפעמים זה גם, זה נראה שהמדיטציות עוברות מנקודות קיצון כמו יויו, ואת רוצה גם להתבונן במצבים מסוימים שבהם אפשר לשבת עם זה. כן, את רוצה איזה כלי שאפשר להיות בתוך זה, ויש לנו הרבה מאוד כלי שוט. את רוצה להיות בתוך זה ולא דווקא לנות בין כתבון. כי הרגשות הם מתרגשים, אתה יודע, אני חושבת הם מרגישים. אין לי הרבה מה לעשות. אז קודם כל, יש הרבה מאוד, יש הרבה מאוד טכניקות בעולם הבודהיסטי שאמורות לעבוד כתרופות נגד לכלי שוט, למצבי תודעה עוכרים מסוימים, רגשות עוכרים מסוימים. כשאני כועס, אני אמור להשתמש בתרופות נגד לכעס. כשאני כועס, אם אני אשתמש בתרופות נגד לתשוקה, זה לא דווקא יעבוד לי. אז מה שאני אומר זה שקודם כל אני צריך לפתח את הידע הנרחב של מה עושה את הכלים שאני יכול להשתמש בו. מעבר לזה, התחלתי, כשהתחלתי לדבר על, על השלבים שמובילים ל... ריסון שלם של התודעה עד תום. ומתחיל קודם כל בלהכיר במה קורה אצלי. כשאני משתוקק למשהו, אני יכול להכיר בכך שכרגע מה שנמצא זה תשוקה. זה לא אומר שהתשוקה הולכת ונעלמת, אלא אם אני מכיר בכך שזה תשוקה, ותשוקה יש לה את אחד הפונקציונליות של תשוקה, זה לאבד את המציאות ולהציג לי מצג שהוא שב, אז יש לי אפשרות לשבת בתוך זה, להכיל את זה, אבל עדיין להפחית את עוצמת התשוקה. אבל זה לאו דווקא מספיק. אם את רוצה רק לעשות את זה, יכול להיות שזה יעבוד, אבל יכול להיות שזה לא יהיה מספיק. מאחר ואנחנו אנשים שונים, יש לנו עוצמות שונות של רגשות אחרים, יכול להיות שלך זה יספיק, אצל אחרים זה לא יספיק. יכול להיות שבתקופה מסוימת זה יעבוד עבורך, תקופה אחרת זה לא יעבוד עבורך. יכול להיות שמשהו ספציפי, יעורר תשוקה עצומה, ודבר אחר לא יעורר את אותה תשוקה. אז אני חושב שאם אנחנו מגבילים את עצמנו רק לדבר אחד, לשבת עם זה ולהכיל את זה באופן כללי, זה לא דווקא יעבוד, כי יכול להיות שאין לנו את כל ארסנל להוסיף הכלים שאנחנו יכולים לשמש בו כדי להפחית את זה, להפחית את העוצמה. ככה לפחות אני רואה את זה. יש לי מישהי, משהו אחר לומר את זה? אני חושב. לגבי אוסף הכלים. למעשה מה שאני שומעת פה זה, איזה כלי אפשר לי להיות בבאלנס? אני חושב, איזה כלי אפשר לי להיות בבאלנס? כל הכלים מביאים לבאלנס. זאת אומרת, אם אני אתרגל, קודם כל, הכרה בתודעות, הכרה במה שקורה לי כרגע, לומר לעצמי, מה שקורה כרגע זה תשוקה, מה שקורה כרגע זה עצבנות. יש לי כלים של סבלנות, יש לי כלים של אהבה, אם אני אתרגל אותם, אני אוכל להיות בבאלנס, אני אוכל להכיל את זה. ככה אני חושב. ככה אני חושב את זה. אני רוצה לשאול לגבי, למשל, מחלה. אוקיי? אני יכולה
הייתי באבל, הייתי בזה, הייתי בזה, עכשיו אני כועסת. ואני לא, מאוד קשה לי ליישם את החמלה שאני מיישמת למשל מול בן אדם שמכניס אותי. כי זה, גם החמלה זה לא אישיות, זה לא פוס דפוס, זה כאילו הגוף שלי עכשיו עושה מה בא לו. והייתה שאלה בסשן של הבוקר, אני חושב שהבחורה לא נמצאת פה עכשיו, אבל שאלה מה לגבי דברים, לא דברים חיצוניים, אלא דברים שעולים מבפנים, דברים פנימיים. וגם לזה יש אוסף כלים שאפשר להשתמש בהם. קודם כל, ההכרה שמתחילים מההתחלה של שלבי הדרך המדורגת להרה, ההכרה במוות והרעיות. בטבע הרעי שלנו, שזה לא ממש תרופת נגד לכאב ומחלה, אבל לפחות לומר לעצמנו, אין פה הפתעה שדברים מתפרקים בגוף, כי זה הטבע של הגוף. אבל זה מה שצריך לתרגל לאורך הזמן, כדי לפחות לנסות לעבוד את זה. כן, אני חושב שזה מעצבן אותי, כי אני עוד שנייה מתה. יש זמן, למה להיות חולה? ומעבר לזה, כמו שאני חושב ש... בנוגע לדיון שלנו קודם, אנחנו כועסים על המצב, אבל בעצם מה שאנחנו משתמשים במילה כעס, שיש בו כוונת זדון, כוונה של כוונת זדון, אבל מה שאנחנו עובדים עכשיו הוא עם תודעה שיש בה כאב, חוויה שיש בה כאב פיזי, ויש בה גם כאב מנטלי. ברוב המקומות, רוב המקרים שלנו, הכאב המנטלי הוא מעצים את הכאב הפיזי שיש, שנמצא כאן. אז שנתידבה לדוגמה, מדבר על איך אפשר להתמודד עם מצבי מצוקה, כדי לפחות לא לשנות פרספקטיבה מנטלית. הכאב, כשאנחנו חולים, הכאב הפיזי כבר שם, מזה קשה להיפטר. הפרספקטיבה יכולה לבוא באופנים שונים, לדוגמה, וזה מה שסרקון שלימד אותנו, אני חושב דרך האינטרנט, לפני כמה חודשים, בסמכות על אחד הבתים מהפרק השישי של שנתידבה, שבו אומר, גם לסבל יש בו איזושהי תועלת. מתוך הסבל אנחנו יכולים לפתח את הנחישות להיחלץ מסמסרה, מה שנקרא renunciation. וזה דרך אגב אחד הדברים שאני משתמש בו בעקבות השביעי באוקטובר. כששביעי באוקטובר הגיע, אני הייתי באוסטרליה, יום למחרת הייתי אמור להיכנס לריטריט, ויש הפרש של 8 שעות בין אוסטרליה לישראל. אז כשאני עשיתי את ההכנות האחרונות לפני ריטריט של חודש, התחילו להגיע ידיעות מהארץ, וכשהלכתי לישון, עדיין לא היה ברור מה קורה, קמתי הבוקר, לא סגרתי את הטלפון, קמתי הבוקר, הסתכלתי על החדשות, כמו כולם חשכו עיניים. וכשישבתי, ניסיתי, לא נכנסתי לריטריט בעקבות זה, כי היו לי, ערכתי שיחות עם משפחה וחברים, חלקם איבדו אנשים, וחלקם היו חברים, היו אנשים שעדיין היו נהדרים בשלב הזה. אז מה שניסיתי בבוקר לשמור על איזושהי שגרה של מדיטציה, לפחות חצי יום. אני לא עושה ריטריט, אז לפחות חצי יום שאני עסוק בזה, ואחד הדברים שעלו אצלי בעקבות המצוקה הזאת, בעלה, מצוקה, ייאוש וכו'. בעצם המצב הזה של כולנו מצב סמסרי, ויש דברים שאפשר לעשות כרגע, השנה, בשנה הבאה, כדי לפתור את הסכסוך, אבל סכסוכים עדיין מתרחשים והתרחשו עבורנו בכל המעגל הסמסרי. כל עוד אני לא מוציא, כל עוד אני בעצמי לא יוצא מסמסרה, זה ימשיך להתרחש שוב ושוב ושוב ושוב. לא רק עבורי, אלא גם אחרים. אם אני בעצמי לא הפוך להיות בודה, לא תהיה לי תועלת, יכולת להיות לתועלת עבור אחרים, לתועלת אופטימלית. אז לא שזה עוזר כרגע, אבל זה משנה לי טיפה את הפרספקטיבה, במובן הזה. כמובן שעכשיו אני חווה משהו כזה, כי אני נמצא בתהליך סמסרי. אחד היתרונות בסבל זה, אני יכול להשתמש בו כמנוף, כמנוע לפיתוח נחישות להיחלץ. מעבר לזה, זה גם יכול לייצב את בקשת, את ההסתמכות שלי על הבודה אדמה והסנגה. במיוחד שאני חושב על הבודה שאני אהיה בעתיד. אם אני בעתיד יהפוך להיות בודה, או כשאני יהפוך להיות בודה בעתיד, אני אהיה חופשי גם מסבל פיזי וגם מסבל מנטלי. אם אני אצליח לפתח את אדמה בתודעה שלי, אני אהיה חופשי מסבל ומגורמי הסבל.
אם אני אהפוך להיות סנגה בעצמי, סנגה, הסנגה האמיתי זה מי שהוא או היא רואים את המציאות בצורה ישירה, תהיה לי יכולת להיות, תהיה לי יכולת להיות לתועלת אופטימלית עבור אחרים. אז בעצם אני אשתמש בסבל הזה כדי לדחוף את ההסתמכות שלי על התרגול שלי. מעבר לזה גם שהטבע אומר, אפשר להסתמך או להסתייע בסבל כדי להימנע מפעולות שליליות. לומר לעצמי, לדוגמה, סבל זה חלק מהמנגנון שקרמה עובדת בו. אני רוצה להימנע בסבל עתידי, אבל הסבל הזה כבר קיים, אי אפשר להסיר אותו. הוא כבר קרה, הוא איזושהי הבשלה של קרמה, הוא נמצא. אני לא כבר, ברגע שהתוצאה הבשילה, אי אפשר לעשות את הכלום, היא כבר שם. הגורם הסתיים אחר והתוצאה הבשילה. מה שאני יכול לעשות זה לוודא שבעתיד אני אשתדל לא ליצור גורמים לאותה חוויה. מה יהיו הגורמים באופן ספציפי, אני לא יודע, אבל לפחות להימנע ככל שניתן מפגיעה באחרים, ככל שניתן להימנע מפגיעה בעצמי, ככל שניתן לטפח פעולות חיוביות, פעולות חסד חיוביות שאני אגיע אליהן מיד. הוא אומר גם מעבר לזה, שאני יודע, אבל לטפח פעולות חיוביות, וגם הוא אומר בסוף, וחמלה לאחרים. באמצעות הסבל שלי, לחשוב שהסבל שלי כרגע הוא בלתי נסבל, אבל אחרים עוברים גם סבל בלתי נסבל, ולפעמים הרבה יותר קשה משלי. כמה נפלא אם כולנו יהיו נפלא, משתחררים מהסבל. ניסיתי בעבר לתרגל את זה, כשהיה לי כאב שיניים אימתני, הכאב היה, הוא לא עזב אותי יום ולילה, חתך לי בראש עם מין כאב שיניים מהדהד, היה קשה. אבל אני חושב שאם אנחנו מתראים, לאורך השנים אנחנו מפתחים את הטכניקות האלה, היכולת, אני חושב, לשנות פרספקטיבה לגבי סבל, ולפתח תודה יכולה להיות יותר חזקה, וגם התגובות שלנו כלפי אחרים יכולות להיות יותר קלות, אבל זה חייב להיות תהליך שנבנה לאורך שנים. וזה לא אומר שאם עכשיו המחלה נמצאת, אז היא כבר נמצאת ואין לנו מה לעשות עם זה. עדיין אנחנו יכולים לנסות להמשיך. במיוחד אני מכיר אנשים שמתמודדים עם כאב כרוני, חלקם בארץ, חלקם באוסטרליה, וזה משהו שאיתם מתמודדים איתו במציאות היומיומית, ואם זה כאב שהופך להיות, כן, פיברומיאלגיה וכולי. אז אם זה משהו שנמצא לאורך שנים, אז לפחות אחד החברים אומר, זה נמצא, אם אני רק אחשוב כל היום על פיברומיאלגיה, אז אני אתחרפן, אז לפחות אני מנסה לשמור על איזו שגרה יומיומית. אז אנחנו מפתחים תרופות נגד, לוקליות, למצבי תודעה הופכים. אנחנו גם, אפשר לומר, מצרפים אותם לפעולות חסד. עכשיו, מה עם הפעולות החסד האלה? קודם כל, הימנעות מפעולות שליליות, דיברנו על הפעולות השליליות הבסיסיות, להרוג, לגנוב, פעילות מינית שאינה הולמת וכו'. ההימנעות המכוונת מהם, היא פעולה חיובית, פעולת חסד. ואני אומר, הימנעות שיש בכוונה, כי כשאני, לדוגמה, כשאני ישן, אני לא גונב. כשאני ישן, אני לא משקר. אבל זה לא אומר שאני מטפח פעולות חסד. לטפח פעולות חסד זה חייבת להיות הימנעות מכוונת. בהכרה של, לדוגמה, החסרונות בהתנהגות שהיא שלילית, בפגיעה באחרים וכו', אני רק צריך להסתכל על הזמן ולתת לכם הפסקה שצריך. אז ההימנעות צריכה להיות הימנעות מכוונת, שמונעת מאיזשהו קוד מוסרי. באופן כללי אני לא רוצה לפגוע בעצמי, אני לא רוצה לפגוע באחרים, ולכן אני רוצה להימנע מפעילות שלילית. אז ההימנעות עצמה הופכת להיות פעולת חסד. אבל מעבר להימנעות, גם אפשר לקחת את זה לשלב הבא. אני לא רוצה להרוג, אני נמנע מלהרוג. מעבר לזה, אני גם רוצה להגן על אחרים. וכשאנחנו עוסקים, לדוגמה, בשלמות הנדיבות, במסגרת מסורת המעיין, אנחנו מדברים על שלמות הנדיבות, ובדרך כלל אנחנו חושבים על נדיבות כדבר שהוא חומרי, שאני צריך איזושהי טרנזקציה, שבה אני נותן משהו חומרי משלי לאחרים. אבל